שלום לכם. מה הדבר הכי קרוב בעיניכם לחופש המוחלט? לרבים התשובה ברורה. הים הפתוח, מפרצים קסומים, איים רחוקים, האופק האינסופי, היכולת לנסוע, לנווט, להפליג לכל מקום בעולם, בדיוק על פי התנאים שאתם קובעים. אז כדי להגיע לחופש הזה צריכים כלי שייט, רצוי יאכטה, ואז צריך להתייעץ עם מישהו שמתמצא בזה. שלום מיכה דרורי. שלום גדי. חברת ד' י' יאכט, שיושבת איפה? בהרצליה, במרינה. בהרצליה. זאת המומחיות שלך כבר יותר מ-20 שנה. נכון. בא בן אדם, אישה, רוצים סירה, איזשהו כלי שייט שיקח אותם למרחקים. איך אתה מתאים להם את הכלי? דבר ראשון, זה מתחיל בשאלות פשוטות. תספר לי מה הפנטזיה שלך, ואז יודעים פחות או יותר לגזור מזה את הכל תלוי במחיר? הקבוצה העיקרית. כמובן, זה תמיד בסוף עניין של מחיר, אבל חשוב מאוד לבחור קודם כל את הקבוצה העיקרית של סוג היאכטה. אם זה מנועית, אם זה מפרסית, אם זה יאכטה מנועית לטווחים ארוכים, אם זה יאכטה מנועית מפוארת ומפנקת, ויש לקוחות שרוצים שירותים של צוות מלא, מרמה של שף עד רמה של מישהי שמסדר את החדרים ושם לך את השוקולד על הכרית כל ערב. הכל תלוי ברמת שירות של לקוח. זאת אומרת, הדרך אל החלום מובילה דרך תחקיר מאוד מקיף שאתה צריך לעשות. כן, זה קורה יחסית די מהר. הלקוחות בדרך כלל גם יודעים מה הם רוצים. אני גם יודע כבר, בעקבות הניסיון של הרבה שנים, יודע מה רוב הלקוחות, לאן הם מכוונים, ואני יודע משם לקחת אותם ולבחור עבורם, לעזור להם לבחור את הכלי שיתאים להם לא רק היום ולא רק לפנטזיה, אלא גם בראייה של 3, 4, 5 שנים קדימה. אבל זה קצת גם להיות פסיכולוג, אני מניח, כי לפחות בחלק מהמקרים, אתה תגיד לי, אם ברובם או רק בחלקם, יש פה שותפויות, כל מיני. זה גם נכון, ולא רק בעניין של השותפויות, לפעמים התהליך הוא תהליך של שנים. זאת אומרת, זה לא תהליך של באתי, קנית טוב כך, לך. התהליך הוא תהליך של שנים, והקשר הרציני מתחיל אחרי שהלקוח מקבל את היאכטה. שם מתחזק הקשר, וזה לא נגמר שם. זאת אומרת, ברגע שהלקוח מקבל את היאכטה, הקשר עובר שלב. אני מניח שיש תחרות גם בתחום שלך. למה לבחור דווקא במיכה? התחרות היא תחרות מבורכת, כי זה בסך הכל בסופו של דבר נותן שירות ללקוח יותר טוב. אני מלווה את הלקוח ברמה האישית, מהפרטים הקטנים ביותר עד לפרטים הגדולים ביותר, תוך הסתכלות על הלקוח. אתה גם בודק את היכולות הכלכליות שלו, כי הרי תחזוקה, מי כמוך יודע, זה דבר חשוב שאנשים לא תמיד חושבים עליו. גם בתהליך הזה של התחזוקה אנחנו מלווים ושומרים על הלקוח לאורך כל הדרך. לדאוג להביא לו את אנשי מקצוע הטובים ביותר, לדאוג שלא יפריזו במחירים, הרי יש מרינות בעולם שרואים תייר שמגיע, הם מנצלים את ההזדמנות, אנחנו שם כדי להגיד, זה לא המצב פה. עלויות ההחזקה של היאכטה, יש איזושהי נוסחה שהיא פחות או יותר עקרונית, בין סדר גודל של 5-7% מערך היאכטה, זה עלות התחזוקה שלה בשנה. אנחנו יכולים למצוא הבדלים של עשרות אחוזים, נגיד בין חברות ביטוח. אז אנחנו יוצאים כל שנה למכרז עבור הלקוח, בין כמה חברות ביטוח מציגים להם ומנסים להביא לו את הדיל הכי טוב. חוסכים לו המון זמן לאורך הדרך ומלווים אותו בצורה כזאת שהעלויות שלו יישארו הכי נמוכות שאפשר. ומי שמתלבט, איך אתה משכנע אותו במשפט 2? תן לי את הכותרת. אם מישהו מתלבט, אני אומר לו לא לקנות. אתה צריך אנשים שמתלהבים מהחלום הזה. אתה צריך לבוא לזה במודעות מלאה, עם רצון, כי להחליט מחר למכור את היאכטה, זה לא לוקח יום אחד. זה לוקח לפעמים שבועות, חודשים, לפעמים שנים, למכור את היאכטה. וכל התקופה הזאת, אתה צריך להמשיך לשלם ולתחזק אותה. לכן לא הייתי רוצה להישאר עם לקוחות שהם נורא מאוכזבים ולא בדיוק זה מה שהם התכוונו. חשוב שאתה תבוא שלם לתהליך ומוכן אליו. אבל אין כמו יאכטה והפלגות סביב העולם. אחד הדברים אין חופש יותר טוב מזה. אין. דאגון באיזשהו מפרץ, קסום, מים שאתה זורק מטבע, רואה 30 מטר למטה, להוריד את הצעצועים למים ולבלות יום שלם בלי לזוז, פשוט ליהנות מהקסם של הטבע, מהשקט,
מהשלווה האינסופית, זה הדבר החלום האולטימטיבי. בהתגלמותו. נכון. יאכטות, החלום. תודה רבה. בבקשה.